ברוכים הבאים לתומאס, חברה מובילה לעיצוב ותכנון תאורה. באולם התצוגה שלנו תמצאו מגוון רחב של פתרונות לכל סוגי החללים והפרויקטים. תאורת פנים, תאורת גן, גופי תאורה בייצור מקומי, מותגים אירופאים וגופי תאורה טכניים. הכל במקום אחד. האור הנכון אינו רק מאיר, הוא מרגש. תנו לתאורה להצב את סיפור הבית שלכם. תהליך ליווי אדיב, מקצועי ומלא של החלל, משלב התכנון ועד למיקום גופי התאורה. יחד עם הצוות שלנו נבנה עבורכם תוכנית בהתאמה אישית לכל פרויקט. בואו להיחשף לאוסף מקיף של אפשרויות תאורה, בכל סגנון ובכל תקציב. תומאס גאה להוות בית לעיצוב ישראלי כחול לבן, ונותנת במה לטעם המקומי וליצירה איכותית. גלריית ההשראה שלנו מדגימה כיצד נראים גופי התאורה בחללים משתנים, כדי לייצר חוויית קנייה מונגשת ונוחה. לאורך הדרך תזכו לשירות חם ואישי, מהמפגש הראשון ועד לרגע שבו גוף התאורה האחרון יאיר את ביתכם. וגם לאחר הרכישה אתם בידיים טובות, תמיכה מתמשכת, התקנה מוקפדת ואחריות שמעניקה שקט לאורך זמן. אנחנו כאן כדי להוציא את החלומות שלכם לאור.